ברוך הבא לתיכון למדעים ואומנויות בירושלים. בעלי נלפוד מישי ביידה, נופי אריה דופרס. كنت عارف انهم بيقبلوا عرب هون اكيد هلا مبسوطين فيك لا דניאל מהתוכנית למעורבות חברתית של בית ספר למדעים. יונתן, תכיר, זה יד? אני אוהב אותך, את יודעת. תגיד לי בערבית. אני בחבק. אני בכי בקקטר. שוב, אמרת שלך סחב לך אחד יהוד מנו לגיר עהה? אני יודע שאף פעם לא ראיתי את יונתן שמח כמו שהוא היה איתך. לפעמים אני שוכח שאתה ערבי. כן, האמת שגם אני. תמיד יהיה מישהו שיזכיר לך את זה. לחיים. הייתה לי שיחה עליך עם אמא שלי לפני כמה זמן. אז תגידי לי שאת מכורה לסמים, תגידי לי שיש לך סרטן, אבל שלא יבוא יום שתגידי לי שיש לך חבר ערבי. אני לא רוצה להיות לבד בבית עם יונתן. אני לא אחזיק מעמד. בוא תהיה איתנו. אנחנו ממש דומים, לא? עדות, בבקשה. עדנה, את האמא?